קודם כל העמידה. רגליים באורך הכתפיים, ואני קצת מתיישב. זה אומר שאני משחרר את החלק הזה. ישבתי, אוקיי? מתחיל דווקא בישיבה נורא קטנה, ממש קצת. ידיים עולות ושוקעות למטה, והגוף גם טיפה שוקע. וחוזר. זה תרגיל ראשון. מניח מפה על השולחן, נותן לה להתנפנף ושקיע. ושוב, אחת ושתיים. מפה, אחת מעגל. שתיים מעגל שני. מעגל ומעגל. שימו לב, הידיים כמעט נוגעות. אני כמעט עושה את זה, אבל אני לא עושה את זה. יד עולה, יד יורדת. יד עולה, יד יורדת, אוקיי? אם מתקשים, אז אפשר לעשות את זה. מה שחשוב זה הבסיס. אני מעביר משקל, שוקע, קצת מסתובב. מעביר משקל, שוקע, קצת מסתובב. מההתחלה מוסיף תרגיל נוסף. אחת, שקיעה, ואחת מעגל, שתיים מעגל, שלוש, יש לי כדור. אני חוצה את המרכז, יורד למטה, אוסף שקית תה, מרפק לאדמה. יד מגיע, פותח, מבט מעבר ליד, שוב לצד השני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חוזר, עשיתי את זה אותו צד. נעשה לצד השני, בוא נראה את זה יצא לי. אחת, שתיים, שלוש. כדור, חוזר, יורד למטה, אוסף שקית תה, יד אומרת שלום, פותח. מתחילים רגליים סגורות, אין כלום, רוג'י. שוקע לרגל ימין, פותח לשמאל. אחת. אחת. שתיים. שלוש. אחת. שתיים. אחת.